תגידי שם המצלמה. איפה אנחנו? בג'ונגל. בג'ונגל. תראו. זה חמורים? מה זה? זה זברות. זה זברות, וזה טאו. אבא, בא לי ללכת לראות את כאן. זה זברה, אתה הולך לזברה? אני רואה שם אתה לא תיפול למים, את רואה את היפופוטם קורל? כן. כן? אבא, איך זה? דובים. בוא נלך לדובים. אבא, תן לי, אני לא רואה. הנה, הולך למים. היפופוטם. יש לו טוסיק. תגידי, מה את רואה? את הפיפוטם? כן, אבל בא לי ללכת. ג'ברה! ג'ברה! איתי, אתה המדריך שלנו? צבעים קטנים. אוי, זה חמוד. את האריות? מה זה, השער נסגר? תן לפתיחה בשער. מה זה, אריה? זה נראה נמר. לא, זה נביאה. קורל, ראית את האריה? תראה את הדובים גרים באסיה. אנחנו גרים באסיה, אתה יודע? נכון? מה יש לך ביד? קורל, בואי רגע. מה זה, זה נופל? את ארוכה. וואו, איזה ארוכה. איזה הדבר הכי יפה שיש. יכול להיות שזה הדבר הכי יפה שיש. לאן אנחנו הולכים? לדובים ולגורילות ולקפים. מה אתה מביא לו? היי! הוא יקבל את זה. מה?